הופניתם לייעוץ גנטי במסגרת ברור ליקוי פריון. מדובר במצב בו לא מושג הריון לאחר לפחות שנה של ניסיונות. ליקוי פריון יכול להתפתח עקב גורמים שונים, חלקם גנטיים, אחרים סביבתיים, ולעיתים הסיבה אינה ידועה. בפגישתנו נתמקד בגורמים הגנטיים. יש לציין כי בטכנולוגיות הקיימות כיום ניתן להבחן רק חלק מהגורמים הגנטיים לליקוי פריון. נתחיל ברקע קצר. DNA הינו החומר התורשתי הנמצא בכל אחד מתאי גופנו. הוא מכיל מידע מקודד של התכונות שלנו, כמו למשל צבע העיניים, קבוצות הדם ועוד תכונות רבות אחרות. התאים שלנו יודעים לפענח את המידע המקודד הזה ולייצר על פיו חומרים ההכרחיים לבריאותנו. רצף מקודד כזה נקרא גן, ויש לנו לערך 22,000 גנים. לרוב הגנים יש שני עותקים. אחד מועבר בתורשה מהאם, והאחר מהאב. ה-DNA ארוז במבנים ייחודיים הנקראים קרומוזומים. במצב תקין, לכל אדם ישנם 23 זוגות קרומוזומים, כלומר 46 קרומוזומים בסך הכל. סט הקרומוזומים אצל נשים כולל שני קרומוזומי X, ואילו אצל גברים קיימים קרומוזום X1 וקרומוזום Y1. שינוי במספר או במבנה הקרומוזומים יכול להוביל לליקוי פריון. דוגמה לשינוי מספרי הוא חסר של אחד מקרומוזומי ה-X אצל נשים המכונה תסמונת טרנר. דוגמה אחרת היא תסמונת קליינפלטר בגברים, שמאופיינת בתוספת של קרומוזום X. גם שינוי במבנה הקרומוזומים יכול להיות קשור בליקוי פריון. באיזה אופן? למשל על ידי שינוי במיקום התקין של החומר הקרומוזומלי. מצב כזה נקרא טרנסלוקציה. במידה והתהליך לא כרוך בפגיעה במטען הגנטי, מדובר בטרנסלוקציה מאוזנת. אנשים עם שינוי מבני מאוזן הם לרוב בריאים, אבל לעתים בתאי הביצית או הזרע שלהם יהיה מטען קרומוזומי לא מאוזן. במצב כזה ייתכן קושי בהשגת הריון טבעי. לאור זאת מומלץ לבצע בדיקת קרומוזומים לבני הזוג. איך מבוצעת בדיקה זו? באמצעות דגימת דם. כיוון שבזרם הדם ישנם תאים רבים שהמטען הגנטי נמצא בהם, ארוז בקרומוזומים. איך בודקים את הקרומוזומים? בעזרת מיקרוסקופ ניתן לצפות בקרומוזומים במעבדה ולבחון אותם מבחינה מספרית ומבנית. התמונה המתקבלת נקראת קריוטיפ. בדיקת קריוטיפ לא מזהה שינויים קרומוזומליים קטנים יחסית, כמו שיבושים זהירים בכרומוזום Y או בגן CFTR, שיכולים להשפיע על ליקוי פריון, וישנן בדיקות מיוחדות לזיהוי שינויים אלו. תחום הגנטיקה מתפתח מאוד, וישנן בדיקות גנטיות נוספות הניתנות לביצוע לבירור ליקוי פריון, למשל שימוש בטכנולוגיית ריצוף מתקדמת NGS, Next Generation Sequencing. בדיקות אלו מאפשרות לבדוק מספר גדול של גנים, או אפילו את כל ה-DNA. ניתן לקבל מידע מפורט על נושא זה במהלך הייעוץ הגנטי. לתוצאות הבדיקות הגנטיות ישנן משמעויות לגבי הגישה הטיפולית בפריון. המשך המעקב והטיפול הם באחריות המומחים לפריון. לממצא חריג בבדיקות הגנטיות של בני זוג יכולה להיות משמעות לגבי בריאות צאצאיהם, ובמצבים אלו ניתן לבצע בדיקות גנטיות לעובר במהלך או לפני ההיריון. לכן במידה ויהיה בבדיקות ממצא חריג, תוזמנו לשיחת הסבר וייעוץ. במידה ותוצאות הבדיקות הגנטיות תהיינה ללא ממצא חריג, הן תשלחנה בדואר אליכם ולרופא המטפל לתוכנית ההמשך על פי המלצתו. אנו מאחלים לכם בשורות טובות. צוות המכון לגנטיקה, מרכז רפואי העמק.